יש לחיות כדי לקדש זכרם של אלה שאינם, לשאוב כוחות מהזיכרונות, להתנחם באהבות. יש לכבד את הבריאים בעודם בחיים, כי מילנו מלבדנו אל האל מלא רחמים. להתיידד עם התקוות, כי אין יודעים משמעות חידת חיינו, אלא ברבות הימים. בעודם בחיים, כי מילנו מלבדנו אל האל מלא זכרם של אלה שאינם, לשאוף כוחות מהזיכרונות, להתנחם באהבות. יש לכבד את הבריאים בעודם בחיים, כי מילנו מלבדנו אל האל מלא רחמים, אל האל מלא רחמים.